בשעה טובה ומוצלחת, אחרי 10 שנים של עבודה סזיפית יומיומית, אנחנו זוכים לכך שמדינת ישראל מאשרת אזור תעשייה חדש בשומרון, בוסתני חפץ, שיביאו תעסוקה לאלפים רבים של פועלים ויחזקו את הכלכלה של השומרון עם כל האתגרים וכל הקשיים שאנחנו עומדים בפניהם כעם, ובפרט בהתיישבות בשומרון. אנחנו רצים קדימה, גדלים, מתפתחים, סוללים, בונים ומקימים גם אזורי תעשייה, כי השומרון בדרך להיות מעצמה גם כלכלית. ואנחנו נביא מהמסה של הבנייה, מהמסה של התעשייה והכבישים, ובעיקר מהאמונה הגדולה של המתיישבים, נביא ביחד בעזרת השם ריבונות. אני מבקש להודות לך בצלאל היקר, ובאמצעותך ליהודה אליהו וכל האנשים היקרים במנהלת ההתיישבות, לראש המינהל האזרחי וסגן ראש המינהל האזרחי, שבמשך יותר משנה וחצי, עם כל האתגרים הגדולים, שאני יודע רק את חלקם, שעמדתם בהם, מצאתם זמן גם לדבר הזה, לעזור לדחוף, כי היו כל כך הרבה אתגרים מורכבים בדרך לדחוף בצורה מקצועית, יום ולילה. אני מלא הערכה לעבודה שלך ושל הצוות, והרבה בזכותם הגענו לדבר הזה. אני מבקש להודות גם לשר אלי כהן, שבתפקידו לפני כמעט 10 שנים, כשר הכלכלה, עזר לי לדחוף את הדבר הזה. גם לגרשון מסיקה, קודמי, שהדבר הזה, החשיבה והחלום התחיל בתקופתו, בעזרת השם, עוד שלב משמעותי בדרך למיליון בשומרון, ומתוך כך לריבונות. יוסי פנה אליי לפני כשנה. תיאר השתלשלות שהייתה נראית קפקאית, נכון? על 9 שנים שהאירוע הזה נמשך. כינסנו דיון עם כל הגורמים הנוגעים בדבר. הוצאנו לדרך לחלץ את העגלה הזאת מהבוץ, אחר כך היו עוד 2 או 3 דיוני סטטוס, ברוך השם, לקח לנו כשנה לשחרר את זה, וכמו שראש המועצה אמר, בסוף להביא מיליון מתיישבים זה הרבה תכנון, הרבה כבישים והרבה תעסוקה. יש כאן אזור תעשייה ענק, ברקן הוא הצלחה מסחררת, ובעזרת השם גם בוסתני חפץ, היא הצלחה מסחררת, קרוב לנתניה. בואו לגור בשומרון, בואו לגור ביהודה ושומרון, בואו לעבוד כאן, להתפרנס כאן, לפתח כאן עסקים ומפעלים, תהיו חלק משליחות של ציונות, של יישוב הארץ, ותהנו בעיקר באמת מהמון הטבות, ומהאנשים הכי טובים אני חושב שחיים במדינת ישראל.